אנחנו פה עם הפברוטי היהודי, שמעון סיבוני, החזן, הזמר, בעל קול האדיר והנפלא. שלום שמעון. שלום וברכה. אז בוא תן לנו איזה ככה, קטע תפילה. קטע תפילה. אוקיי. לאל ברוך אולי, לאל ברוך, בלחן של אוסולמיו. יאללה, לאופרה. לאופרה. לאל ברוך נעימות ייתנו למלך אל חי וקיים זמירות יאמרו ותשבחות ישמיעו כי הוא לבדו מהרום וקדוש פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות בורא רפואות נורא תהילות אדון הנפלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו המאורות ברוך את השם יוצר תודה, רעיון המלא בכיכר השבת.